סבתא, מזל טוב, אני אוהב אותך, אחרי את כל הטוב שבעולם, אוהב אותך. מזל טוב סבתא, אני אוהבת אותך, ולד שמח, אני כבר רוצה שתהיה במלחמה, ואני רוצה שכבר ניסע לנעד, ואני רוצה שכבר ניסע לחמנוך, ונזלול בציצות, ואני אוהבת אותך, ומזל טוב, וניפגש ביוש. יום הולדת שמח, ניפגש בבית מלון. ביי סבתא, מזל טוב למולדת 70 שלך, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ואת מושלמת! אוהבת לך המון המון. חיים שלי בלב. בת 70, איזה ענקית. רגע, אכלתי אותך גבינה וכפית. הרבה נשיקות. מאחל שטייסון ומיקה יביאו לך גורות. נדב וחתיך. תודה שאכלת לי כריך. אני מאוהב בך. תודה רבה. איזה יפה את. בת 70. איזה ענקית. אני אוהב אותך ממש. מכל המשאלות. לא לדרוך על הקוצים, רק דרך הפרחים. וביי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא שרון, מזל טוב. ועכשיו בוא נכתוב אותם דף. נשיקות. אוהבים אותך. אנחנו אוהבות אותך סבתא. お金稼ぐ俺らはスターお金稼ぐ私はスタースタースタースタースターキラキラ私はスター יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשולינקה. מזל טוב עד 120. בראש ובראשונה המון המון בריאות, שתשמרי על עצמך, שתהי חזקה בשבילנו ובשביל הנכדים, שנזכה לעוד הרבה חגיגות כאלה בחיק המשפחה. מאחלים לך שתמיד ניתן לך הרבה נחת, אנחנו וטייסון ומיקה והשכנים והחברות. דני השכן. במיוחד גם דני השכן וגם כולם. והחתולים למטה. ולינדה ומיקה וטייסון ואתי. והחתולים למטה. ולהיזהר שאת מנקה חס וחלילה לא להחליק. אז אנחנו אוהבים אותך, ושהילדים בבית ספר לא ישגעו אותך יותר מדי. וכל מה שאת מאחלת לעצמך שיתגשם. מקווים שהפתענו אותך, ועברת סוף שבוע מהסרטים. האמת, את רק מתחילה את סוף השבוע מהסרטים. אז שיהיה לנו בכיף, והרבה אוכל טעים, והרבה חגיגות. אוהבים אותך. אוהבים אותך. מזל טוב. מזל טוב. יוני, כן. אפשר קפה? במקרה הכנתי קפה. יוני, מה? אפשר גם מים? הנה כוס מים. שרון, מזל טוב ליום הולדת 70, יום הולדת עגול, איזה ילדה גדולה. מאחלים לך את כל הטוב, אושר, בריאות, נחת מהילדים ומהמגודלים האלה. רגליים יציבות, הליכה נכונה. מי ייתן בשנה הבאה שתגורי איתנו ביחידה למעלה במקום השכנה, קלנועית מוכנה. שתאכלי פסטה עם פרמיז'ן אמיתי, לא כמו שרועי אמר, עם כף הרגל. בדיוק, ותזכרי, תעשי טוב, תיראי טוב. מה זאת אומרת? תעשי טוב, תיראי טוב. כמו עם השיער,
אמיר, אוקיי. מזל טוב, אמא. מזל טוב, שרוני, אוהבים.